עם תום הלימודים הוא עבד אצל גדולי האדריכלים, מעד אבירם כרמי ועד ספדי. בסופו של דבר הוא פתח את המשרד שלו עם פרויקטים גדולים כמו עיריית קריית שמונה, מרכז העיר, בנק ישראל, והמשיך לשכונות מגורים, מבני ציבור ועוד ועוד ועוד. את עבודתו הוא מגדיר כחיפוש אחר השקט, ורואה במילים מקום ורלוונטיות את המפתח להכול. שלום לצביקה דונסקי. שלום וברכה. מגוון פעילותיך, מה אתה עושה היום? אני עושה מגוון גדול של פרויקטים. החל מפרויקטים קטנים יחסית של בתים פרטיים, דרך uh, עיצוב פנים של חברות, מוסדות, גופים uh, מסחריים, דרך בניינים, שזה כולל גם הבניינים, גם הפנים, גם הנוף שלהם, וכלה בתוכניות הרבה יותר גדולות של uh, שכונות מגורים, תוכניות בניין עיר. פרויקטים מוסדיים. כרגע אנחנו מרוכזים מאוד בפרויקטים שקשורים בבנק ישראל, שזה לקוח שזכינו בו בתחרות לפני תשע שנים. אנחנו עוסקים בשיפוץ המבנה ההיסטורי האייקוני שלו בירושלים, ולידו מקימים בניין חדש. הכנו תוכנית אב לפיתוח של הבנק. אנחנו עוסקים בפיתוח של שני מתחמים מאוד מאוד מעניינים וגדולים. אחד ברמת החייל, מאה ומשהו דונם. שזו חתיכת קרקע גדולה מאוד בלב ליבה של עיר, שיהיה בה מגורים, תעסוקה, מסחר ושטחים פתוחים. עושים פרויקט לא פחות משמעותי בחיפה, שגם בו יהיה תמהיל מאוד מאוד רציני של עיסוקים, הוא גם יעסוק בעצם בשיקום ופיתוח של אזורים שהם יחסית נכשלים באזור של גשר פז, ואחד הדברים המעניינים שבו הוא גם החיבור שלו. לאספירציות של העיר חיפה של חידוש כל המער ההיסטורי שלה והחיבור שלו עד לנמל הקישון ועד חוף בן שמן. זאת אומרת ששם זה פרויקט שמאפשר לנו לחבר את כל הדיסציפלינות שאני מאמין שהאדריכל צריך להתעסק בהן, והחשוב ביותר לראות זה תמיד דרך העיניים של בן האדם שהולך להשתמש באזור. אבל כמה, כמה למשל יש לך חופש יצירתי בפרויקט שהוא במובהק ציבורי כמו בנק ישראל? פרויקט מול בנק ישראל הוא פרויקט מאוד מאוד מורכב. ראשית מדובר בגוף שהוא יחיד במינו. יש רק בנק מרכזי אחד במדינה, כמו שיש רק כנסת אחת, או משרד חוץ אחד, או בית משפט עליון אחד. כך שהוא צריך להיות מבנה ייצוגי, באים אליו אנשים רמי מעלה מכל העולם. הוא צריך גם לייצג כלפי פנים המדינה, כלפי בנקים, כלפי שרים, חברי כנסת. הוא צריך גם להיות קומוניקטיבי כלפי העם. זאת אומרת, זה לא מגדל שן, אלא משהו שלמרות התדמית שיש לו היום, אה, יש מקום להרבה מאוד אינטראקציה, ובא גם מעוניין באינטראקציה הזאת. אבל ישנם מרכיבים שאני קורא להם מרכיבים איכותיים, שזה בעצם הערך המוסף, זה הדברים שאני צריך להכניס בפרויקט בתור אדריכל. אה, הם איכותיים, הם בסופו של דבר יביאו את הקסם לפרויקט. הם לא מוגדרים בהתחלה, לקוח לא יודע להגדיר. הקונסטרוקטור שאני עובד איתו אמר, צביקה צריך לתכנן בניין שירצו לבוא אליו. וזה נכון, אבל זה נכון לכל דבר. זה נכון למרכז מסחרי, זה נכון לפארק, זה נכון לבית פרטי. זה יהיה נכון להגדיר את השפה שלך כשפה מודרניסטית? המונח מודרניזם לא אהוב עליי כל כך, כי זה הרבה יותר מדבר על טרנד. אני מתנצלת, אני לא התכוונתי לפגוע. אני בפירוש אדריכל מודרני. אני מתעסק באדריכלות מודרנית מהיום הראשון שינקתי אדריכלות בבית ואני מאמין שלשארית ימיי. אני אה, מהזן הזה שרואה באדריכלות מודרנית משהו הרבה יותר פתוח, אה, שמייצר בלנס מאוד מאוד מורכב, יכול לייצר אה, בלנס מורכב, שהוא מנותק מסדר כזה או אחר, אה, מסימטריה. אה, משימוש כפייתי במערכות חזרתיות כגון זוויות 45 מעלות, דברים שהיו מאוד מופיינים בארכיטקטורה הישראלית בשנות ה-50 וה-60. ואני חושב שהחופש הזה הוא גם מאפשר מענה לפרוגרמות מאוד מורכבות ולצרכים מאוד מורכבים שקורים בו זמנית, כי אין, שום, אין בזה שום דבר כפייתי בנקודת המוצא. ואני חושב שבעזרת זה אני יכול לייצר גם את השקט, שהוא נורא נורא חשוב בפרויקטים, בטח בסביבה שהיא מאוד מאוד רועשת ויש לנו המון רעשים, החל מסוגיות ביטחוניות וכלה מבעיות עוני או תחבורה בארץ, והיא תמיד עד ריכלות שיכולה להמציא את עצמה מחדש. אבל איך היא משתלבת, איך השפה המודרנית משתלבת בקונטקסט ההיסטורי, הכמעט כבד, אפשר יש, לומר, של המקום הזה? אני מאמין שחייבים ללמוד מהמקום. המקום, מעבר לזה שזה בעברית ביהדות מקום שווה קדושה, יש פה היסטוריה פנטסטית, החל מאדריכלות באיראן, בעיראק, בצפון אפריקה, ביישובים ערביים בארץ ישראל. ו... למרות הנתק של אלפיים שנה שהיה פה, כשאנחנו באנו והאדריכלות המודרנית היא בעיניי תרגום פנטסטי, מסוגלת לתת מענה נהדר לציונות, שבאה לחדש פה חייו של עם מקדם ובלי להיות חנפנית. אתה עובד גם הרבה בחו"ל. איך אתה רואה את ההבדלים בעבודה שלך שם וכאן? אני עובד ב... כן, בכמה מקומות די מגוונים. קפריסין, גרמניה, פולין, ניו יורק. יש הבדלים משמעותיים, לפחות כל שאני רואה. ראשית, המרכיב המשמעותי ביותר הוא זמן. אתה מקבל את הזמן שאתה צריך בשביל לחשוב. זה, זה תרבויות מסוג אחר לגמרי, הן הרבה יותר אימפריאליות בראייה שלהן את העתיד. <coughs> הם, אם להשתמש במונחים שקשורים אלינו, הן הרבה יותר בדואיות. הן מסתכלות לא רק מהיום לעוד שנה, אלא לעוד 300 שנה. גם הרומאים הסתכלו ככה. גם צרפת נבנתה בצורה כזאת, פריז, ומנגדה מסוימת גם תל אביב. אז אנחנו מקבלים הרבה, הרבה פעמים הרבה הרבה יותר זמן מחשבה וגם שקט. השקט הזה הוא תולדה של שני דברים, אני סבור. אחד, שכר תכנון הוגן שמאפשר לך לחשוב. ודבר שני, הבנה שהיא הולכת ומתחדדת גם פה בארץ. אני מאוד שמח על השינוי שאני רואה פה. שאדריכלות זה הרבה מעבר לקומבינטוריקה של הנדסה ומענה על פרוגרמה. יש בה, היא חייבת שיהיה בה את המרכיב של המעבר, שזה איזשהו רוח. רוח שיודעת להתחבר לרוח של המקום, לכוח של המקום, לאספירציות של הלקוח. או לשאיפות של מדינה, כשהיא באה לייצג את המדינה. אז אתה מתאר מצב גם שהמעמד שה... של הארכיטקט הוא... הוא שונה שם וכאן. המעמד של האדריכל הוא שונה שם. הוא שונה במידה מסוימת. אדריכל שזכה בתחרות בחו"ל, דרכו מאוד מאוד צלולה. כל עוד הוא עושה עבודה טובה. זה דבר אחד. דבר שני, הוא בהחלט עומד בראש ההיררכיה של כל אותו צוות מתכננים. בארץ באיזשהו פרק זמן חל פיחות במעמדו של האדריכל. אדריכל מזה שהוא גם עמד בראש הצוות, נפרד קצת מכל תפקיד ניהול והובלת הצוות. אבל אחד הדברים הטובים שקרו בתחום ההייטק זה שחברות זרות שבאות ממציאות קצת שונה, הכניסו לה לא רק סטנדרטים מאוד גבוהים של תכנון וביצוע, אלא גם בנייה של מערכת תכנונית שהיא מוכרת להם בעולם המערבי. האדריכל חזר להיות בראש אה, הצוות כולו, הוא עומד מול הלקוח, מנהל פרויקט, יועצים, כולם עומדים בעצם מתחתיו. ומה האתגר הכי גדול בעיניך בפרויקט אדריכלי? האתגר הכי גדול הוא... אה, הבלתי מוגדר, הבלתי מובן מאליו. הוא ה... לחפש את, ה... את כוחו של המקום. ולפעמים זה בא במה שנראה כאילו שברירי שנייה. אני זוכר שכשתכננתי את הבית שלי, או שלי ושל אשתי והמשפחה, אז רכשנו את המגרש ביום שישי אחרי הצהריים, ושבת בבוקר, בשש, התיישבתי על השולחן. בתשע וחצי, כשהיא קמה, בית היה מתוכנן. אז אמנם אני יכול לקרוא... הייתה זריז? מצאתי, המצאתי, נפל לי התפוח עליי, אבל יש מאחורי זה... אבל ככה זה תמיד? לא, זה לא ככה תמיד. זה היה מקרה שמשקף הרבה ניסיון והכרה עם יכולת הנסיעה של המגרש. וגם של הקליינטים. הכרת את הקליינטים. הכרתי אותם מצוין. יתרון גדול. באמת, הרבה שנים חלפו עד שהעזתי לבנות להם בית. מצד שני, יש אתרים אחרים, לא רחוק מאותו בית, תכננתי בית ללקוח אה, אנגלי, בית שאנחנו קראנו לו בסופו של דבר בית אשרים, על שום צורתו המאוד לא רגולרית והחייתית. לקח שלושה שבועות עד שהרמתי קו על הנייר. הייתי מסתובב שם, כל יום הייתי מגיע לאתר, כל יום הייתי מסתכל ואומר לכל הרוחות איך מתמודדים עם האתר הזה. ואחרי שלושה שבועות... הבנתי, העברתי קו אחד, שהוא היה הקו המארגן של כל הפרויקט, כמו הגב הזה של השרימפ, כל השאר היו הקישקס והבטן הרכה שלו, זה ליווה את הפרויקט עד סופו. כשאת מגיעה לתמצית הנכונה של פרויקט, גמרנו. מה זו האמת שאתה מחפש בכל פרויקט? האמת היא מורכבת, זה, זה לא מילה אחת. היו לקוחות שבלי שאני השתמשתי במינוח באו אליי ואמרו לי, צביקה עשית פה קסם, עשית שקט. <אז> לא יכול לבוא לא קסם ולא שקט מזיוף בעיניי. <אז> האמת היא מאוד מאוד תמציתית. <אז> אני מאמין בשימוש מאוד מאוד מושכל במשאבים ובחומרים, <אז> מאוד מדויק, <אז> לא בבזבוז. אני סבור שהאמת הזאת באה מתוך האנדרסטייטמנט ולא מתוך ראוותנות, כמו ביהדות, כבודה של בת מלך פנימה. יש תמציתיות באמת הזאת, היא, היא ברורה, והדבר הכי יפה בה בעיניי, היא שהיא גם שורדת. זאת אומרת, היא תהיה רלוונטית גם בעוד עשר שנים. ויש ו... נניח פרויקטים של אדריכלים אחרים שאתה... רואה ומאמין שהן נשרדות מבחן הזמן? כן, בהחלט. אני תמיד תוהה מה יקרה פה בעוד שלושת אלפים שנה, כשתרבות אחרת תנחת בארץ. יש בארץ ארכיטקטורה טובה שהיא תשרוד את זה, וכשהיא תעמוד פה אה, כהריסות נניח לצורך העניין, יגידו הייתה פה תרבות. למשל? למשל בית המשפט העליון בירושלים, לדעתי זה בניין שיש בו המון תרבות. המון כבוד למקום, הבנה של uh, ים תיכוניות, uh, בלי שמץ של חנפנות, בלי לנסות להיות uh, כפר uh, ערבי ים תיכוני, או קשתות קמרונות שהם לא רלוונטיים לא לצורך ולא לטכנולוגיה. אני חושב שהוא פרויקט מאוד הומני, שמצד אחד אתה מרגיש בו, בכל פונקציה כבוד אליך כאל בן אדם, מצד שני הוא מצליח לשדר את הנשגבות שצריך לשדר סוג כזה של פרויקט. במידה רבה זה התחליף לכנסייה שעמדה בכיכר העיר. באותו אופן אני יכול גם לדבר על בית המשפט בחיפה, שעשו אותו אדריכלים אחרים, שבעיניי הוא פרויקט מצוין, שישרוד את הזמן, או מחיפה, אני בתור חיפאי, בטח יש לי סנטימנטים אליה. סבור שממגורות דגון היא הפרויקטים המדהימים ביותר שנעשו בארץ אי פעם. בכל הפרויקטים האלה יש אמת. איך אתה רואה את האחריות המוסרית שלך כאדריכל? האחריות שלי היא מאוד מאוד גבוהה. ראשית, בעניין של ההשפעה שיש למבנים שאני עושה על סביבתם המיידית, בניין ברחוב או... שכונה או מכלול שהוא גם תעסוקה, גם מגורים, גם מסחר. דבר שני, ההבנה שהמשאבים שלנו מאוד מוגבלים. אדריכלות חייבת להיות ככל שניתן self-sufficient, צריכה להיות ירוקה, פסיבית, לא שהיא מסתמכת רק על טכנולוגיות בשביל לחסוך אנרגיה. אין מצב של בזבז סנטימטר מרובע מבחינתי. זה לא בא בחשבון שבאיזשהו מקום אני אתקעץ או אתקעציץ כי נשאר לי חור. בגלל זה העבודה המשולבת של תכנון בניינים ופנים ונוף ביחד אה, מאפשרת תשומת לב לכולם בו זמנית. זאת אומרת, זה כמו שלושה רכיבים מתוך איזושהי עוגה. אתה לא מזנח חד או שם יותר מדי סוכר כי אתה מקבל תבשיל לא מוצלח. יש לך אה, חיבה יתרה ליפן ולתרבות היפנית. אתה אפילו את ירך אה, הדבש שלך. טיילת ביפן. איך אתה רואה את ההבדלים שהם מובן מאליו מאוד גדולים אה, בין הארכיטקטורה כאן ושם? אני גיליתי את יפן עוד בהיותי סטודנט. אחר כך אחותי שהיא ציירת ורקדנית עברה לחיות ביפן, חיה שם שבע שנים. כשאני הגעתי ליפן הרגשתי בבית ברגע שירדתי ממטוס. וואו. פשוט הרגשתי בבית. עכשיו, נכון, אני תייר, אני לא מכיר את כל הרובדים העמוקים והפחות סימפטיים שיש המייחסים ליפן, וכנראה בצדק. אבל הדבר המשמעותי ביותר שהיכה בי, ולא חשוב באיזה מקום היינו, היה כבוד האדיר לטבע. גם השינטו היא דת של טבע. ואני מעז לומר שגם היהדות היא דת של טבע. שאלה כמובן מי לקח ולאן וכמה הוא התרחק מהטבע או מהאנושיות. בפנים יש להם כבוד עצום לסביבה שלהם, הם משמרים אותה, וזה חלק מתרבות, זאת אומרת, זה לא שאתה בהכרח צריך שר לאיכות הסביבה, <laughs> כי לא יעלה על הדעת שמה לכרות עצים, אם אתה יכול לייבא אותם. ו התרבות היפנית היא, ראשית היא מאוד מורכבת מבחינת התרגום האדריכלי של כל הנושא של הבלנס של המקדשים היפניים, בין אם סימטרי או לא סימטרי, התנועה בהם, היפנים זה תרבות של תנועה, התהלוכה, אלה דברים שמאוד מדברים לאדריכל, היפנים הם לא התרבות הזאת כמו הרומאים או היוונים שידעו לייצר את הכיכר אין אצלהם את הלעצור, יש אצלהם את הללכת. וכאדריכל, לחוות מקום, ושוב, לא משנה סדר הגודל שלו, לא חשוב אם זה משרדים, בית פרטי, מבנה ציבור. איך אתה מגיע למקום האלה, הזה? מה אתה רואה בדרך? איך אתה רואה את הנקודה שאליה אתה רוצה לגשת? מה החוויה שאתה עובר? אלה המרכיבים של התהלוכה היפנית. וזה לא משנה אם בקצה ישנו מקדש או טורי או שירותים לצורך העניין. זאת אומרת, כולם יש להם את הכבוד ואת המקום שלהם. ואני חושב שהדבר הכי חשוב שלקחתי משם זה את העניין של השקט. ידעתי שתגיע לזה. אני לא יכול לעזוב את זה. זה שקט, קסם, זה, זה הדברים שאני רוצה להגיע אליהם. הסופר תומאס מן אמר... אדם אינו חי את חייו הפרטיים בלבד, אלא גם באופן מודע או בלתי מודע את חיי תקופתו ואת אלה של אנשיה. אנחנו נצא להפסקה קצרה, אבל לפני כן נשאל אתכם איזה מבנה בישראל הוא בעיניכם דוגמה לאדריכלות העומדת במבחן הזמן. את התשובות תוכלו לכתוב בדף הפייסבוק שלנו מעצבים תרבות ואולי לזכות בפרס מתנת. פרויטל, יבוא, יצור, תכנון וביצוע עבודות שיש. פרוויטל. אינובייט, דלתות שמדגישות יופי. מור אבידן, החלום מעבר לחלון. ידיד ליטושים, מתמחה בליטוש אבן ושיש, גרנית ופתרונות מגוונים. ריג'נט, עיצוב ותכנון תאורה אדריכלית. אבני טל ונוניס גלרי, בית של חומרים. חזרנו ואנחנו עם צביקה דונסקי בתוכנית מעצבים תרבות. אתה בן של שני אדריכלים. בעצם השאלה, האם הייתה לך ברירה בבחירת דרכך המקצועית? הייתה לי ברירה אם הייתי הולך לפסיכולוג בגיל צעיר. ואז לא הייתי חושב שזה בעצם המקצוע היחיד, זה או עורך דין או רופא. אני גם לא יכול, להיות ש... לא יכול להגיד שבחרתי את זה, אני חושב שזה בחר אותי. ההורים שלי השקיעו לא רק בי, אלא גם אה, באחותי באותו זמן. אה, אני ישבתי וציירתי ולמדתי לצייר עם אבא שלי, אה, שניהם אה, אדריכלים שהערכתי. מאוד את העבודה, הסתובבתי איתם באתרים, אני זוכר בגיל שש שהייתי רץ אחרי אבא שלי באתרים של בתי מלון בניגריה ומגבש כנראה תפיסת עולם על מה זה להיות אדריכל. כמובן ראיתי פרויקטים גדולים, כמובן הייתי בטוח שמדובר בעבודה בחו"ל ובנסיעות רבות לחו"ל, שהיה מאוד נכון לגביו. אני היום מעדיף להתרכז בעבודה בארץ, זה, לעשות פרויקטים בחו"ל זה תמיד עם... בשיתוף פעולה עם אדריכלים מקומיים. המקום שלי הוא פה, יש הרבה מה לעשות, המון מה לעשות פה במדינה הזאת, אבל אין ספק שלא הייתה לי ברירה. אני נכנסתי לתוך העניין הזה, אח שלי הוא אדריכל גם כן. היחידה שנמלטה, פחות או יותר, היא אחותי שהיא ציירת ורקדנית. אבל ציירת זה בדודה. זה בהחלט בדודה, בדודה מאוד אהובה. ו... בעיניי היא מוכשרת ברמות שקשה לתאר. ما, מה, מה הרווחת אה, ומה למדת מהשנים שעבדת תחת שרביטם של אחרים? עבדתי אה, אצל עדה ורמי כרמי, משה ספדי, משרד גדול אחר, דוויס ברודי בניו יורק, אה, משרדי אדריכלות נוף אה, כמו אה, יהלום צור בארץ. כנראה לקחתי מכל אחד את מה שהוא הצטיין בו ואת מה שאני הייתי צריך באותו זמן. ובלי לחטוא לאף אחד, המרכיב הדומיננטי ביותר, למשל אצל עדה ורמי, היה הדיזיין והקונספט והדרייב שלא לוותר. היינו יכולים להגיע לפנות בוקר, לשלב שבבוקר אנחנו צריכים להפיץ חומר למכרז, ורמיה מגיע עם שישה בי ומשרבץ סכמה שמשמעותה עוד אני לא יודע כמה שעות עבודה של כולם כי היינו צריכים לעשות את השינויים ברגע האחרון אבל פתאום היה אור זאת אומרת פתאום גילינו את האור לא רק שהשמש זרחה אלא <אח> מאחר והנה הנה, הנה הקסם משה ספדי זה משרד נפלא גם מבחינה תכנונית וגם מבחינת ניהול שם למדתי לנהל ואילו בניו יורק למדתי לעבוד למדתי את הצד האחר של האדריכלות שהוא רב ערך ביותר כי euh, מיסוון דרוי אמר God is in the details למדתי מה זה פרט שאין מרחק ענק בין הפרט ובין הקונספט הראשוני הפרט צריך לתת ביטוי לקונספט ואני חושב שהיום יש, יש לי את היכולת הזאת היא euh, באמת euh, לכדרר במגוון מאוד מאוד גדול של uh, uh, גדלים וסוגים של פרויקטים וליהנות מכל קנה מידה בשלב העבודה. אתה למדת גם בארץ, אבל גם בניו יורק. נכון. אני למדתי בטכניון, אדריכלות ובינוי ערים, סיימתי בהצטיינות והרגשתי שאני לא מבין מה זה ארכיטקטורה. ואז עבדתי אצל רמי ועדה כרמי. הגשתי בקשה לקולומביה בניו יורק, התקבלתי. ושם הבנת ושם מה זה הדרכנו? לחל... ושם התחלתי להבין. אבל את יודעת, לואי כאן אמר שאדריכל ראוי לשמו פחות או יותר מגיל 50. אני את הפרויקט המשמעותי ביותר שלי, שזה בנק ישראל, זכיתי בו כשהייתי בן 50. אני, אני חושב שאני בכיוון של להיות ראוי לשמי. ויש לי עוד 30-40 שנה להשתפר, <laughs> ואני הולך לנצל את זה. מה או מי מהווה השראה עבורך? הכותל המערבי, מקדשי שינטו ביפן, <laughs> אה, חוף הים, אה, המשפחה שלי, קרלוס קרפה, לואי כאן, תודה וונדו, קורבוזייה. Uh, שהיה כמו פטיש בראש, רוברט uh, אוקסמן שהיה המנחה המשמעותי ביותר שלי בטכניון. Uh, אני חב המון להרבה מאוד אנשים במהלך שנותיי, בין אם הם uh, היו קשורים לעולם האדריכלות או בין אם לעולם התוכן ההומני. Uh, בהיבט הזה אני מקווה שאני בסוף דרכי, אפשר להגיד שאני תבנית נוף מולדתי, אבל דווקא מהצדדים היותר חיוביים שלה. צביקה דונסקי, מאחלת לך את כל הגשמת החלומות שלך. המון תודה שהיית איתנו. תודה רבה לך. לפני ש... שניפרד מכם הצופים בבית, נשאל אתכם, מה בעיניכם ההבדלים? בין האדריכלות היפנית לבין האדריכלות במערב. את התשובות תוכלו לרטוב בדף הפייסבוק שלנו מעצבים תרבות ואולי לזכות בפרס מתנת. דהן עיצובים בעץ, יצרני מטבחים, יוקרה. דור וצורי מעצבים סגנון לבית. דה קרלו, חלונות איטלקיים מאז 1964. תודה שאתם הייתם איתנו, אנחנו נעצב תרבות גם בשישי הבא. סוף שבוע רגוע להתראות.